אוקיי, שלום. עוד סרטון של... תכירו את העוזר שלי מתן. מתן? הוא יעזור לי. אוקיי, היום נעשה סליימינג. אוקיי, סליימינג זה כדורים כאלה, כמו שאתם רואים. מאוד נעים לידיים, זה כיפי לקפצ'ל שזה. יש בחבילה 400 כדורים קטנים כאלה. זה די סוג של, לא כתוב פה, אבל זה, בעיניי זה 3 פלוס. כאילו, עדיף שלא ילדים קטנים יבלו את זה. טוב, אז בואו נפתח. אני פותח עם סכינים מיוחדים שסבא שלי הביאה לי. תראו, הנה. אל תצפו שזה מגיע עם הסליימים, כי זה לא. תשמעו איזה רעש מספק. הנה. אוקיי, חברים, יש לנו פה טיפה מיוחדת. נעשה בעדינות, כמו קש. 1, 2, פף. עכשיו, עם הידיים. וואו, איזה מגניב. תסתכלו איזה מגניב. אוקיי. מתן, אנחנו צריכים עכשיו קערה. תודה מתן. נכניס אותם לקערה כדי להסתכל עליהם יותר טוב, וגם עוד מעט נעשה עם זה משהו. אוי. תראו איזה נעים. וואו, מתן רוצה להרגיש? סליחה. עכשיו תביא לי בקבוק. משפך. מתן, תודה. אוקיי, שם את המשפך על הזה. אם למישהו אין משפך, לא חובה, זה יכול להיות גם בלי משפך. פשוט זה יותר קל. שמים כדורים תוך המשפך. זה מקפצץ. אוקיי, די. זה כבר מתמלא. מה קיבלנו? טוב, אוקיי. קיבלנו בקבוק עם כדורים. מה עושים עם זה? אתם שואלים, נכון? עכשיו, מתן, אפשר בלון. מנפחים את הבלון. נראה לי שזה. עכשיו, בואו, דבר ראשון, נסגור את הבלון. עכשיו, נסגור את התעתע. אנחנו עוטפים את הבלון על הבקבוק. יכול לעזור מתן? ואגב, מתן זה אבא שלי, זה ממש קשה לקרוא לו מתן, אז מעכשיו אני אקרא לו אבא. יופי. עכשיו אנחנו, בעדינות, הופכים את הבקבוק והכל נכנס לבלון. איזה נעים. זה לא הכל. שחררים. עכשיו תשחרר לאט לאט את האוויר. אחרי שהוצאנו את האוויר, אנחנו קושרים את הבלון. תראו איזה צורה יפה. תרגיש שזה נעים. אבא, תעזור לי בקשר. אוקיי, איך עושים קשר? תופסים בקצה. אני בינתיים כדורים בזמן הזה. קשר סבתא רגיל. מלפפים את החוט סביב עצמו עד שהוא יוצרת לולאה, ואז מכניסים את הסרח דרך הלולאה ומושכים. וקיבלנו בלון כדורים. איזה נעים. וואי, כדאי לכם. מעולה. מקווה שנהנתם.
אם אהבתם, שתפו לייק, וביי.